מה זה נקרא המדיום? הצילום עצמו, פעולת הצילום, היא לא העניין. זה אם אתה מצייר או מצלם או עושה תחריט, זה לא משנה, גם לא הגודל. השאלה מה אתה מצלם, איך אתה תופס אותו, באיזה זווית אתה ממקם אותו. זה הרגע, זה מה שנשאר לך, כמו שאתה אומר. ולא הפעולה עצמה, זה שני דברים שונים. ללכת לצלם, כל אדם יש לו היום טלפון, הוא יכול לצלם. זה לא פעולה שהאומן עושה אותה באיזה סקיל מיוחד, באיזשהו כישרון מסוים, שאדם אחר לידו לא יכול. אני יכול לצלם, אתה יכול לצלם, אתה צלם יותר באיכות, כל המילים האלה. מצלמה יותר יקרה, כל ה... אבל זה לא העניין, העניין הוא מה אתה מצלם, איך אתה תופס, באיזה זווית אתה מראה אותו, איך אתה מביא אותו, זה העניין בעיניי. ככה אני קולט את זה. אני גם חושב שזה סוג מסוים של אנרגיה שקורה בינך לבינו. נכון מאוד. אני, הקטע הצילומי אצלי הוא שלישי ברמה, אם אתה שואל אותי. אני קודם כל, אני חושב שיש את שני הדברים, את הצלם והמצולם, שזה אחד, קודם כל שניהם בשום מצב. הם, כאילו, אני לא יודע אם זה אנרגיה, אבל יש את המערכת הקשר בין האובייקט לסובייקט. אובייקט לסאבג'קט, זה שני הדברים הראשונים בעיניי. כאילו, אתה רואה את שתי הבחורות האלה ואתה מצלם, אז יש, כאילו, אתה לא עושה את הדבר הזה, אבל אם אני ברטרוספקטיבה מנתח אותו, אני שואל קודם כל השאלה, למה צילמת את זה? למה זה מצולם? קודם כל, אני צריך לענות למה. כי אם זה נראה משהו שיותר בעין, או משהו שהקפאת הדקה לא עושה לו כלום, אז אין מה לצלם את זה. עכשיו, אם זה משהו שהוא מבוים, או שהוא מסודר, או שמראש, אני לדוגמה שבאתי להצטלם פה, אני כבר, כמו אחד שעושה עוגה, אני כל כך ידעתי מה אני רוצה, ואיפה אני רוצה, ואיך אני רוצה, ולמה אני רוצה, וידעתי מה אני רוצה בצילום, ומה אני אעשה עם הצילום. כאילו, היה לזה איזושהי מערכת מבוזרת של צרכים.